חובת הלבבות, שער הפרישות, פרק רביעי. זריז. אחת מהתכונות של הפירוש האמיתי, פירוש בלב, היא מידת הזריזות. שוב, בעינינו, זה דווקא מידה חיובית. ברור שהזריזות מוערכת על ידי כל אדם. אבל מה לזה ולדת? מה לזה ולאמונה? מה לזה ולצדקות? מה לזה ולפרישות? אם רבנו כותב בחובת הלבבות שזו תכונה של פרוש, וכך היא אחת מאמות המידה לבדוק אם הוא פרוש או לא, סימן שזה נוגע ליסודות, יסודות עבודת השם. וכותב במסילת ישרים בשער הזריזות. כמו שמידת הזהירות היא הפתח לכל מצוות לא תעשה, לא לעבור חס ושלום על אחת מצוות לא תעשה, ככה הפתח לקיום כל מצוות תעשה זה זריזות. והוא מעריך בהרחבה רבה מכל המקורות, מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, מהגמרות ומדרשים, עד בלידי בביור עניין הזריזות. זאת אומרת, זריזות זאת לא רק תכונה אסטרטגית, שאדם שהוא זריז משיג יותר, פועל יותר, פעם, אז זה נכון הכל, למרות שלא תהיה טוב. אבל זה בראש וראשונה תכונת נפש. וישכם אברהם בבוקר. למדו חז"ל מכאן שזריזים מגדיל למצוות. זריזים מגדיל למצוות, דאורייתא. וככה זה נצק בשולחן ערוך, הלכות מילה. מצווה להקדים את המילה כמה שאפשר, כי זריזים מגדיל למצוות. שלא לדבר על כל מצווה. אמרו חז"ל, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. אבל נחזור, זה צריך להיות תכונה בנפש, לא רק למצוות. כי אם זה למצוות, זה לא תכונה בנפש, זה רצוני. כל המידות הטובות, אדם צריך לתרגל אותן עד שהן הופכות חלק מהאישיות שלו. ולזה קוראים תכונה נרכשת, באופי שלו. אם כן, גם הזריזות. צריך לתרגל את הילד מיום שהוא נולד. לכן תראו שכל התורה בנויה ככה, כל ההלכה בנויה ככה. מה זה העניין של קריאת שמע? יש זמן מקסימלי. 3 שעות, אחרי זה אי אפשר, שעות. הווה אומר, אתה חייב לקום מוקדם. וכך גם זמן תפילה. וכך גם זמן מנחה. רבותיי, יהודי חי עם סטופר ביד. אכלת? כמה זמן אפשר לברך ברכת המזון? תוציא שעון, תבדוק. יש גם לזה שיעור בהלכה. אין דבר שלא שיעור. רגע, אכלת? זה היה כדי אכילת פרס? זה מספיק אוכל בשביל... זה כזית? זה כביצה? זה במשך זמן של אכילת פרס? יהודי חי כל הזמן עם סטופר ביד. מה זה אם לא זריזות? מה זה? ולכן מסכם זאת הרמח"ל, מלמד שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות. וככה זכיתי לראות הרבה צדיקים. לא רק צעירים, גם מבוגרים, זקנים. עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו, שמעשיהם יותר מהירים מכל הצעירים והנמרצים. אני זוכר לפני הרבה הרבה שנים, שעוד היה חי האדמו"ר הבית ישראל זיכרונו לברכה, הרבי מגור, שהוא למעשה הקים את חסידות בגור בישראל ובנה אותה מן היסוד עד הטפחות. והזריזות שלו הייתה מדהימה. וזה כבר היה שהוא הזקן. ואז השתתפנו באיזו לוויה של אחד מגדולי ישראל בהר המנוחות. אבל זה לא היה כמו היום, עוד לא היו הרבה קברים. ולא היה את כל הגדרות מסביב. לא היה. ופתאום אני עמדתי למעלה, ראיתי שהוא הגיע לכביש מלמטה, מהרכב,
והוא התחיל לעלות את ההר למעלה. הר, הר של טרשים, אבנים. מה זה זריזות? בגור, אולי דווקא בגור. שהרי הוא הולך, הוא עוטפים אחריו חסידים. הוא לא אהב את זה, התנגד לזה. הוא כמה פעמים צעק, מה רודפים אחריי? מה אני משוגע שרודפים אחריי? אבל ככה זה אצל חסידים. הם לא הצליחו להשיג אותו, כל הצעירים שרצו אחריו לא הצליחו להשיג אותו שם. בזריזות. כאן אצלנו היה גר הרבי עם אמשינו, זיכרונו לברכה. אתם מכירים כאן את השטיבלך, ארבע, חמישה חדרים, מתפללים עניינים. הוא היה קם מוקדם, וירד מחדר לחדר, לחדר. כאן אומר אמן, כאן יש מרבה, כאן ברכו, כאן קדושה. ככה, רד מחדר לחדר במהירות שלא תאומן. זקן, זקן מאוד. מלמד שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות רבה. זה תרגולת שצריך מילד בגיל צעיר. בדיוק כמו שמאמנים חייל להבדיל בטירונות, שלא לדבר על יחידה נבחרת, מה מאמנים אותו? לרוץ מהר, לעשות מהר, לקפוץ מהר, לשלוף מהר, זה כל תרגול של חייל קרבי. וכמה שהוא עושה את זה יותר מהר, הוא עולה ליחידה נבחרת יותר. הוא נבחן בכושר תגובה. כמה זמן לוקח לו עם מתי שהוא רוצה לעשות עד שזה עשוי, עד שזה עשוי. והחייל מתלמד שאם הוא לא יעשה את זה בזריזות, האויב יעשה את זה יותר זריז, אז הוא כבר גמר את החיים. החייל ביחידה הנבחרת מתלמד שהזריזות היא סוד הצלת חייו. ואם הוא לא יהיה זריז דיו, אוי ואבוי לו. אותו דבר מתלמד הצדיק. וכמובן שיש לזה גם ערך מוסף. הבן אדם הזריז, החיים שלו הם הרבה יותר ארוכים. כי הוא מצליח לנצל את הזמן. הוא מצליח לנצל את הזמן. ראיתי עכשיו מעשה אצל פוסק הדור. פוסק הדור. הרב ווזנר זכרונו לברכה. כשהוא כבר היה בגיל 90. אז יום אחד הוא אמר למישהו, הוא הקפיד להתפלל בישיבה כל השנים, 7 בבוקר במקום. שכתוב בשולחן ערוך שאחרי שגומרים את הכנסת לא לרוץ החוצה. לא בכנסת צריך לרוץ, צריך לצאת לאט. כלומר, למרות זאת אני רץ. אני רץ מהר מאוד הביתה, ואני מספיק לאכול ב2-3 דקות, ואני רץ מהר חזרה לישיבה, ובככה אני מרוויח כל יום בערך בין דקה לדקה וחצי. אל תשעי. אבל ככה שהוא רץ מהר, זה? הוא מרוויח כל יום בין דקה לדקה וחצי. נו, ככה בן אדם חי שהכל זה זריז. הכל זה זריז גם כשאתה הולך, לא משנה איפה. מה שאתה יכול בדקה, אל תעשה אף פעם בשתי דקות. מציאות של זריזות היא דבר נרכש. ולכן הוא מזיז את הידיים, אני רואה את הצדיקים. הידיים, העיניים, הכל, הכל, המכניזם עובד מהר. בניגוד לכל אותם, ככה, סוחבים את היום, סוחבים את הרגליים, סוחבים את הזה, והניצולת של היום היא במקרה הטוב 50%. 50%. תיקח את הקוף. זה מה שבן אדם צריך להתרגל. אתה הולך מנקודה א' לב' ולא משנה למה. למצווה אין מה לדבר. כתוב בשולחן ערוך. שאפילו בשבת שאסור לרוץ, לבכנסת מותר. זה למצווה. אבל אני דבר כרגע לא על מצוות. לא על מצוות. הרבי מגור, זכרונו לברכה, אמר פעם, שבן אדם הולך למקווה, מה שיותר מדקה זה כבר ביטול תורה. מה שיותר מדקה. יש כאלה יושבים במקווה מי יודע כמה זמן. מוצאים את היד, מכנסים, עושים 200 טבילות, 2,000, לא ספרתי. הם לא יודעים שזה ביטול תורה. זה לא כתוב באף מקום. אני לא כזה בקי גדול. אבל הרב מוצפי שיהיה בריא, שהוא בקיא בכל ספרי הקבלה לאורך ולרוחב, אמר לי שלא כתוב דבר כזה, זה המצאה של השנים האחרונות. חושבים שבאדם תביא 30 פעם הוא יותר טהור מאשר בפעם אחת. אין. זה המצאות. מאיפה עשית רעך? העיקר תעשה ביטול תורה. כמו שאתם יודעים. העץ הרע אמר לבאדם תעשה כל מיני מצוות, אמיתיות, פיקטיביות, העיקר אל תלמד. אמר לי, וככה, אני ראיתי. הצדיקים. הכל מהר מהר, הכל מהר, בריצה.
במציאות, בכל דבר. כמה זמן אתה מתלבש? כמה זמן אתה אוכל? כמה אתה הולך? מלמד, אומר מסילת ישרים, שעבודת השם זה כמו חיילים בקרב. אתם ישנים עם הנעליים, הוא אומר. אולי פתאום תהיה שריקה, פתאום כדורים שורקים, הוא לא יכול להגיד לו, רגע, סבלנות, סבלנות של הנעליים. הם תמיד באיקון. הם תמיד נמצאים בעשייה. לא ראיתי אותם אף פעם מתבטלים. אף פעם. וכל מה שאתה רואה, עוד לא הספקת לעשות, זהו. סיפר הרב מפונביץ, זכרונו לברכה, שהוא למד ברדין. אז פעם הוא צריך לשאול משהו את החפץ חיים, הוא בא, אמרו לו, החפץ חיים לא נמצא. נמצא באיזה נסיעה. כי החפץ חיים זה היה דרכו. כשהיו אומרים לו משהו, שיש איזו בעיה בכל הרדיוס הקרוב, מאיר הזמין סוס ועגלה, קלון, ונסע. הגיע לשם, תפילת מנחה ערבית, נכנס לבית כנסת, נתן דפיקה על השולחן. שמעתי שהמקווה לא תקין כאן. שמעתי שהעירוף כאן לא טוב. אז אני רוצה להתרות בכם. אני יודע שכששאלו אתכם לאחר 120, למה המקווה לא התקין? למה העירוף? תגידו, היה גר על ידינו איזה יהודי אחד, שרול מאיר, הכהן, והוא לא אמר כלום. אם הוא לא אמר כלום, סימן שהכל בסדר. אז אני רוצה להודיע לכם שאני מוחה, ואני אומר לכם שזה לא בסדר, ואתם צריכים לתקן זה מהר, ואם לא, אחר כך אחרי 120 אל תשימו אותי. אני מודיע לכם. חזר עלה לסוס ונסע. כן, הוא לא עבד. טוב, פתאום שם מישהו אמר, חפץ חיים הגיע. הוא רץ מהר והגיע, בדיוק העגלה עומדת, והעגלון עם הסוסים, ומורידים את המזוודה מהמעגלה. הוא רץ מהר הביתה, הוא מצא את החפץ חיים בגמרא, עם רמב״ם, שקוע בסוגיה, כאילו כבר שלומד 7 שעות. ותמיד הוא סיפר את זה, הוא נדהם. איך הוא הצליח לעבור מאותה נסיעה, ותוך מי יודע כמה שניות, עוד כולם עוד לא גמרו להוריד את המזוודת דברים, כבר היה שקוע בעומק העניין. מלמד שכל מעשיהם של צדיק הם בזריזות. זה מה שבן אדם צריך לבחון את עצמו, להלב. זה לא, חושבים שזה דבר טריוויאלי כזה, לא קשור לדעת. זה לא נכון. אם לא רבי פנחס בן יאיר לא היה מונה את זה כתנאי הכרחי לרוח הקודש. הרי הדרגה האחרונה למעלה רוח הקודש. ואמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, זהירות לידי זריזות, זריזות לידי נקיות וכן הלאה. ואומר, אי אפשר לדלג על זה. זאת אומרת, זה לא איזה תרגילים בכושר, בג'ודו, אני יודע במה. מתבאר אצל רבי פנחס בן יאיר, זה חלק בעבודת השם. מתבאר במסילת ישרים, זה תכונת יסוד של צדיקים, של צדיקים. של צדיקים. בכלם, הייתה ישיבה של בעלי מוסר, לפני שהתחיל הסדר, עוד שהיו אוכלים, היה אחד ממונה, שהיה הולך פותח לכולם את הגמרות על השולחן, שכדי שחזור כבר יהיה מוכן, לא יצטרכו לפתוח את הכריכה. סיפר הרב ווזנר, שביחל, הישיבה שהוא למד, היה נורמה, שהיו גורמים את ברכת המזון, היו גורמים, נער, הייתי גם זקנתי, זה היה מהקרם שעוז להיתן, שברכת אמרו, בשלום תענו רבונו. תענו רבונו. כבר התחילו תלמוד. לא הפסק. לא מציאות. וזה אני ראיתי זה. גדולים, גדולי תורה, צדיקים, כל הזמנים. אבל לזה צריך להגיד מהתחלה. מכל זמן. אבל גם אף פעם לא מוכר. אומר המסיל הסישון, האדם הוא עשוי מאפר, לכן הטבע שלו כבד. למטה, אפר תמיד שוגע למטה. זה יסוד האפר, אתם יודעים, יש 4 יסודות באדם. היסוד למטה, למטה, זה אצלות. אצלות היא מפריע גדול מאוד בעבודת השם. עוד. לכן מתחיל השכונוך, התגבר כארי לעבודת סבוירה. וסיפרו הנכדים, אתם יודעים, הרב אלישיב, זכרונו לברכה,
הוא היה קם, מתחיל את הסדר יום שלו בשתיים וחצי בלילה. ללכת שון בעשר וחצי, וקם בשתיים, הכל את מקום השעות, בשתיים וחצי. ואיך הוא היה קם? איך שהגיע שתיים וחצי בדיוק, הוא זינק. ככה, עיף את השמיכה וזינק. בלי לחשוב. ככה כל החיים. זינק. כי היצרה בא לבן אדם, תראה עוד חמש דקות, עוד דקה, לא נורא, אז מה קרה? אז תגיע באמצע הקורבנות, אז לא, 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 שתי דקות, אחר. אז הוא ככה הוא הרגל, גם כשהיה בן 90. ככה הם סיפרו הנכדים. וזה הזריזות. שישבו אצלו, היה לו איזה 3/4 שעה כל יום שהוא הקדיש לקהל, שאלו שאלות. איך שבן אדם גמר לשאול, כבר העיניים שלו בגמרא. בא החדש, כן, לא גמר, כבר הוא כאן. לא יצא מצב. לא מצב של בן לבן. וכך, ליוצא מהכלל. אני יכול לספר לכם סיפורים עד מי יודע מתי, על דברים שאני ראיתי בעצמי. לכן אומר כאן החובת הלבבות, זריז. אתה רוצה לבדוק אם בן אדם הוא באמת פרוש אמיתי, תראה אם יש בו את הזריזות. ולכן כל אחד מאיתנו, אנחנו לא פרושים אמיתיים. אין לנו כאן 200 מעלות. אתם רואים, יש 200 מעלות, את זה לא צם צדיקים, 200. אבל לפחות דברים אלמנטריים, כמו שהתחיל מסילת ישרים. שבן אדם ירכוש את הזריזות. אני רואה בן אדם הולך מכאן לחדר אוכל. אז זה לקח לו 2 דקות, אבל הוא יכול לעשות את זה בדקה. לא, אני לא אומר תרוץ, זה לא דרך ארץ לרוץ. לא, בן תורה לא רק בחורות, אבל תלך מהר. למה אתה צריך לאט? וכדומה, בכל התנועות, בן אדם צריך להתרגל, בשביל מה אנחנו יודעים מוסר? זה יישאר בתוך הכריכות של הספר? מוסר זה, זה, זה תרגולת. זה תרגולת. אני הייתי מרגיל את הילדים שהיו בני 3-4. נו, נראה מי מסיק. מי עולה עכשיו את המדרגות הכי מהר? מי? קבל פרס. כשאני חזרתי מכאן לאופקים, ביקשו ממני להקים ישיבה בדיסקין, זה בגבעת שאול. זה בערך מכאן הליכה מהירה, חצי שעה. אז הייתי הולך בשבת לשם, בליל, חוזר הביתה. אוקיי. תפילה היא ב7, זה יוצא 6:15, זהו. הילדים שלי היו קטנים. ‫בני 5, 6, ‫לא 1-4. ‫אמרו לו, אנחנו רוצים לבוא איתך. ‫אמרתי, טוב, אי אפשר, זה רחוק. ‫תתפלו כאן על עד הבית, ‫יש הרבה בית הכנסת. ‫לא, לא, לא, אנחנו רוצים לבוא. ‫אמרתי, טוב, אני, אין לי זמן ‫כל הזמן להסתכל אחורה, ‫איפה אתה ולמה אתה מאחר ‫ולמה אתה זוחל. ‫מי שרוצה לבוא, ‫חייב ללכת לפניי. ‫לפניי. מי שלא ילך לפניי השבת הזאת, שבת הבא בבית. וכך היה. בני 4 ו-5, אני הלכתי מהר. אבל הם רצו יותר מהר לפניי. כל הדרך מכאן עד גבעת שאול, ריצה. כמו בשייטת. ריצה. אני לא הכרחתי אותם. אפילו לא ביקשתי מהם. אתה רוצה? זה המחיר. זה המחיר. זריזות. זריזות. כל המציא זריזות. כשאני הייתי ילד, הלכתי גם ללמוד באיזה מקום, צריך כל בוקר לא אוטובוס, 3 קילומטר, נסוע לישיבה בתל אביב. ואבא שלי הלך לעבודה, גם רחוק ללכת, והייתי רץ אחריו, הוא הלך מאוד מהר. לא הייתה לי ברירה, הייתי צריך לרוץ אחריו. התרגלתי לרוץ. לרוץ. וככה בכל הפעולות, בן אדם צריך להתרגל. לעשות את הכל מהר. קודם כל הוא מרוויח הרבה זמן בחיים, תבינו אותי. מעשית, אבל הרבה יותר מזה. כשבן אדם הוא זריז בנפש, זה נותן לו בכלל כיוון אחר בעבודת השם. בכלל כיוון אחר בעבודת השם. אנחנו רואים שזאת ההתניה. כל המצווה עשה אחר כך הוא עושה אחרת. הבן אדם לא יכול להיות זריז במצווה אם הוא לא זריז כל היום. רבותיי, זה לא ילך. לא ילך. אם המנוע חלודה, זה לא עובד. זה לא עובד, הוא גורר. ולכן כשבן אדם הוא מאחר לתפילה, אי אפשר להתחיל לדבר איתו למה אתה מאחר לתפילה. הוא רוצה, אבל כל יום יש לו תירוץ.
אבל אם הוא ירגיל את עצמו להיות זריז לאוכל, וזריז ללבוש נעליים, וזריז ללבוש חולצה, תיקח סטופר, תראה כמה זמן לוקח להתלבש בבוקר. תיקח סטופר, תסתכל כמה זמן לוקח ללכת לאוכל, כמה לאכול, כמה לחזור. קלקולציה של הדבר הכי יקר בחיים, זה הזמן. אנחנו רואים כאן שאצל הצדיק הזה, אצל עובד השם הזה, אצל גדולי התורה, זאת המציאות ממש. ממש. מסופר לך, מוישי פיינשטיין, זיכרונו לברכה, שהיה פוסק הדור. זה היה כדור. שפעם הוא אמר, הוא רוצה לעשות מסיבה, לעשות סיום השס. כולם התפלו. מי יודע כמה פעמים חזרה לשס, אף פעם לא עשה סיומים. אף פעם. תבינו, הבקיאות שלו הייתה מדהימה. פעם מישהו שאל אותו שאלה, ואמרו לו, התוספות במסכת כתובות, דף פ"א, עמוד א', אמר ככה, אמר לו, לא, יש לך טעות, זה בעמוד ב'. אמר לו, לא, כבוד הרב, אני בדיוק עכשיו לומד את הסוגיה, זה עמוד א'. אמר לו, לא, עמוד ב', אמר לו, טוב, לא חשוב. אז התוספות, אמר, זה כן חשוב. תביא גמרא. הביא גמרא, פותחים לו, אתה רואה, זה על עמוד ב'. אני צדקתי. אז אמרו לו, כבוד הרב, מה זה כל כך היה חשוב? העיקר מה כתוב, אני רציתי ש... לא, אני אגיד לך. אם אני לא אזכור, אני פוסק כל היום תשובות. כשרמי משה פיינשטיין נתן למישהו הסמכה לרבנות, הוא נתן לו גם את מספר הטלפון שלו. מי יהיה משהו שלא תדע, תתקשר, אל תפסוק סתם. אני פוסק כל הזמן תשובות בעל פה בכל חלקי התורה. אם אני לא אזכור, אם התוספות נמצא בעמוד א' או ב', אני מפסיק לפסוק הלכות. אז הוא עשה סיום. אז מי שאל אותו, מה השמחה הזאת? אמר, אני אגיד לך. מזמינים אותי כל פעם לברית, נו, כרגיל. פעם המועל לא בא, פעם הזה לא בא, פעם כאן, לסדור קידושין. כל פעם יש רווח של 3, 4, 5 דקות, אפילו 15 דקות. אז אני לוקח את הגמרא הקטנה כזאת, את הדקות האלה, אם מתי שמגיע עד שסידור קידושין, עד שאני יושב על הכיסא של הסנדק, אני לומד. ועכשיו אני עושה סיום השס מכל החתיכות הזמן הקטנות האלה, 3 דקות כאן ו7 דקות שם. בזמנים האלה אני גמרתי את השס. הזמנים האלה שכולנו במקרה טוב ביותר פלברות, מה שלומך, איפה היית, לא ראית לך 7 שנים, ומה אתה מראה אותך, כבר יותר, או טוב, נפסיק. את הזמן הזה, רמי משה פיינשטיין, ‫הקדיש, אתם רואים, ‫עוד רבע תוספות, עוד חצי גמרא, ‫ומזה הוא גמר את כל השס. ‫כל השס. ‫ולמה שמעשיהם של צדיק ‫הם מזריזות, מזריזות. ‫זה ההבדל. ‫בין עובד השם לאשר לעבוד. ‫חושבים שהעובד השם זה רק דברים כאלה, ‫מיסטיים, מכוונות, זה... לא, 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 לא. ‫לא. ‫אנחנו ברוך השם אכשר דרה, ‫אנשים מדקדקים, תפילין מודרות, ‫רצועות עבוד יד. איזה אתרוג, אפילו בערבות, כל יום קודם ערבות חיים, מה לא, מה לא. אבל לצערי, הזמן היום, בימינו, הרבה יותר מבוזבז מפעם. הרבה פעם, הרבה יותר. פעם אנשים עבדו קשה וזה, היום לא צריך לעבוד קשה, יש לך את הכל בקליק. ונשאר לנו כל כך הרבה זמן. אז נכון, עשית רח המציאה לנו. כל מיני כלים וטלפונים ווייפונים ומותרים וקשרים וטרפים, לא משנה מה, וטלפונים וכל וכדו וכדו וכדו. ובן אדם מבזבז חצי יום שלו על טלפונים. בשביל מה? מה, אתה ראש ממשלה? ואם לא תדבר את הטלפון הזה, מה ייפול? למדינה תיפול? תחשוב. לא, תראה, אבל הוא התקשר אליי, אבל הוא אומר לי, תחזור אליי. אני מוטה לבן אדם. ואם הוא אומר לך, תראה, תן לי לחתוך קצת מהאצבע שלך. היית נותן לו? לא, למה? מה, אני אינווליד? אני מום בלך? אתה אומר לך צבע? תגיד לי, מה זה החיים שלך? ה5 דקות שלך זה לא חתיכת האצבע? האצבע זה לא החיים. בן אדם חתיכת האצבע הוא גם חי. אבל הזמן זה החיים. תחזור אליי, תענה לי, תשאל לי, תבוא, בבוא, מה? נהיית לנו הזמן, הדבר הכי זול, שמטה, סמרטוט, זבל, כלום. לא רק שאנחנו לא משתדלים להזדרז,
כלום. בכלל לא נותנים מחיר לזמן. הוא אפס אפסים. אפס אפסים. הוא אמר לי, היא אמרה לי, אם בשום היא תבוא וכאן ושם, זה הפך של הזריזות. יש כמו אמרו בבויקר. מלמד שמעשם של צדיק הם בזריזות. כל דבר. כל דבר אתלהם זה אש. הם יודעים מה שכתוב פה כאבות. המלוכה מרובה, בזמן קצר, הוא בא לבית דוחק, והפועלים הצילים. אנחנו פועלים הצילים, רבותיי, פועלים הצילים. אז לפחות נקנה קצת את המעלה של זריזות, ונהיה פועלים שקצת קצת מזדרזים. והבא לתאר, השם יעזור לנו קצת קצת לקנות את הוידאו של הזריזות.